אם שמתם לב שעל הכביש יש עוד ועוד רכבי מיני שהתנפחו קצת ומתיימרים להיראות כמו ג'יפון, אתם לא טועים. האוטו מאוד מרווח, האוטו יחסית גדול, הוא מיני ג'יפון. על לפני חודשיים דניאל נהגה בטויוטה אייגו המינייטורית, אלא שהדגם החדש של החברה היפנית הפך מרווח יותר. היה לי את אותו רכב בשנת 2018. האמת שעשו אותו השנה הרבה יותר מבפנים, הרבה יותר מרווח, גם מבחוץ, מנוע שהוא אוטומט, מונה לי לכל הצרכים. וזה לא נגמר שם, גם טויוטה יאריס גדלה, קיבלה גובה והפכה ל-SUV קרוס אובר. בוא, אז תשמע, אני רואה פה את היאריס, הוא התנפח. אז הנה הוא גבה. קיבל קצת גובה, קצת נפחו אותו מהצדדים, ונוצר יאריס קרוס. קצב הביקוש שלהם אדיר בעולם. אנחנו צופים פה הספקות לרכבים כאלה קרוב לבין 8-12 חודשים, זמן המתנה. נכון, מגמת הקרוס אובר שוטפת בעשור האחרון את ענף הרכב. ניסן קשקאי הייתה אחת החלוצות, גם ניסן ג'וק, אבל מה שנתפס אז יותר כרכב פנאי וסגנון, סחף גם משפחות צעירות. בג'וק, שהתחיל בתור תחליף למכונית מיני עירונית, הדור השני שלו רוצה לאפשר אלטרנטיבה למשפחות צעירות, אלטרנטיבה לרכב משפחתי קטן, ולכן הממדים שלו גדלו, אבל הוא שמר על האופי המיוחד שלו בתור רכב סגנון חיים. בסוברו לדוגמה לקחו את פורסטר המשפחתית, הגדילו אותה ויצרו דגם חדש, האיוולטיס. האיוולטיס יותר ארוך ב-40 סנטימטר, הוא גם יותר רחב. היצרן הבין שאלף המשפחות גדלות, והוא צריך שהרכב יהיה יותר גדול כדי לשאת יותר אנשים ברכב. רוצים יותר מרווח ויותר גדול ויותר בטיחותי. דווקא כשהצפיפות בכביש הופכת בלתי נסבלת ומקומות החנייה נגרעים מהרחוב, המכוניות מתרחבות ומתנפחות בהתאם לדרישת הקהל. אנחנו יכולים למצוא בכל קטגוריה רכב עם המילה קרוס אובר או SUV צמודה להגדרה שלו. רכבים עם מאפייני עיצוב פרקטיים, מוגבעים, גלגלים גבוהים. ככל שהרכב יותר גדול הוא יותר נראה, כן? וזה גם איזשהו סטייטמנט אופנה שאנשים רוצים שיראה יותר. על פי נתוני איגוד היבואנים, ב-2021 נמשכה מגמת הגידול של מסירת רכב קרוס אובר בכל הסגמנטים, לעומת ירידה בסגמנטים המסורתיים, המיני והמשפחתי. כולם רוצים SUV. אנחנו מדברים על מהפכה אופנתית, לאו דווקא בתחום של חיסכון בדלק, או אם אתה מדבר על פרקטיקה כזאת או אחרת, זה הגיע גם למכוניות היוקרה, גם למכוניות הפאר. הם הלכו וגדלו, ואם אתה רוצה לשמוע ממני, הם עוד ימשיכו ויגדלו בשנים הבאות לדברים עוד יותר גדולים. דוגמה בולטת למגמה היא טויוטה קורולה המשפחתית בגרסת סדן, שקיבלה לפני חודשיים גרסה חדשה של קרוס אובר. מה פתאום ג'יפ? הפכה להיות ג'יפון. הגדילו אותה טיפה, ניפחו אותה טיפה, וזה ג'יפ. יש ביקוש. אנשים רוצים רכב להרגיש שהם נוסעים על ג'יפון. וטויוטה ענתה על הצורך. כשמכוניות הפנאי הן הנמכרות ביותר, מותגים חדשים שנכנסים לארץ כמו צ'רי הסינית, מוותרים מראש על המכוניות המשפחתיות הקלאסיות. שים לב עד כמה חזק השינוי, עד כמה חזקה המגמה, שמותג חדש שבוחר את החדירה שלו לאירופה, בוחר להיכנס עם דגמים שהם קרוס אובר בלבד. אין פה יותר רכב עירוני, אין פה רכב משפחתי קלאסי, אלא קרוס אובר קופה, קרוס אובר גדול, קרוס אובר משפחתי. בצורה שקולעת בדיוק לטעמים ולמגמה הזאת, שהיא דרך אגב גלובלית. אז למרות השיח על הפקקים בכבישים וזיהום האוויר, מתברר שהגודל כן קובע בכל מה שקשור למכונית הפרטית שלנו.